מדוע אנשים עם סכרת ממשיכים לאכול סוכר למרות שהם יודעים שזה הדבר שהכי מזיק להם וכבר יש בגוף שלהם נזק מרוב שהם אוכלים סוכר. שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכות לסוכר וברוכים הבאים לבלוג השבועי שלי ציפי לייב. אם אתם כאן פעם ראשונה אולי אתם רואים את ההקלטה הזאת פעם ראשונה, אז בבקשה תעשו לייק, אולי תעקבו אחריי, ואם אתם רואים את זה בירוץ היוטיוב שלי, הרשמו ואז אתם תוכלו לראות המון המון דברים עם המון ערך. ואם יש לכם סוכרת, זה הוולוג בשבילכם. יש המון אנשים עם סכרת, יודעים מה נכון לאכול, הם יודעים שהם צריכים להימנע לחלוטין. או לפחות כאילו רק ממש קצת, אחת לכמה זמן לאכול סוכר, ובכל זאת הם לא מצליחים. ערכי הסוכר שלהם נשארים גבוהים, הם עוברים כאילו מלא לקבל תרופות ללקבל תרופות, מלקבל תרופות לעבור לתרופות עוד יותר חזקות, מעוד יותר חזקות לזריקות אינסולין, ועדיין לא מצליחים להתנתק מהמתוקים האלה. עכשיו, אם אתם רוצים לדעת, ממה שאני, ואני חוקרת את העניין הזה כבר עשר שנים, יש לי עשרים וחמש שנים של ניסיון של אנשים עם גישה לא בריאה לכל המתוקים והמאפים האלה, והבצקים והמאפים. ואם אני יכולה לזקק את זה לשתי סיבות עיקריות, מדוע סוכרתיים ממשיכים לצרוך סוכר, למרות שזה לא בריא, הייתי אומרת שהסיבה הראשונה העיקרית היא שבהמון המון מקרים הם צורכים סוכר ולא יודעים מזה. יש המון המון מוצרים שנחשבים שהם לא סוכר, או המון המון מוצרים שמוכרים אותם אפילו עם תווית ללא תוספת סוכר, שמפוצצים בסוכר. יש בהם... המון סוכר והם מעלים את רמת האינסולין מה שגורם ללבלב שמייצר את האינסולין להתעייף מה שגורם לגוף לי, לייצר תנגודת לאינסולין זאת אומרת הוא לא קורא התאים שקולטים את המסרים של האינסולין לא קולטים אותם נכון מה שנקרא תנגודת אינסולין ואז הלבלב צריך לייצר עוד יותר אינסולין הם צורכים סוכר שמעמיס על הכבד, גורם ליצירת שומן בכבד ועוד יותר מגביר את התינגודת אינסולין וכל זה קורה כשבן אדם אוכל מאכל והוא חושב שהוא נמנע מסוכר, שהוא לא אוכל סוכר. אז יש כמה מיתוסים שאני רוצה לשבור במיוחד בשבילכם הסוכרתיים בלייב הזה. הדבר הראשון הוא שסוכר זה לא רק מה שהופק כאילו באופן מלאכותי מקנה סוכר או מסלק סוכר, זאת אומרת הסוכר השולחני. יש, קודם כל שתדעו, גם אם הסוכר הגיע ממקור טבעי, כמו מדבש, כמו מסירופ מייפל, כמו מסילן, זאת אומרת מתמרים בצורה של סילן, כמו סירופ אגבה, כל הסוכרים האלה, כל המוצרים האלה, הם סוכר לכל דבר ועניין. הם לא הרבה שונים מהסוכר שקונים, כאילו, בשקיות הלבנות והקריסטלים הלבנים ששמים בעוגה ובקפה. בטח מבחינת איך שהגוף שלנו מעכל אותו ומטפל בו, זה בדיוק באותה מידה. זה גם מעלה אינסולין, וגם גורם ליצירת שומן, כולל שומן בכבד, שחלק מהשומן הזה משתחרר בגוף ו וסותם את העורקים שלנו בצורה של טריגליצרידים, וגם מגביר את התנגודת לאינסולין. אז סוכר זה סוכר זה סוכר. זאת אומרת, חוץ מממתיקים מלאכתיים, שהם באמת לא סוכר, ותכף נדבר עליהם, כשזה כל, אם זה מכית פירות או מיץ תפוחים, או מייפל או סילן, כל הדברים האלה למרות שהם טבעיים ובגלל שהם באים ממקור טבעי מותר לתעשיית המזון לקרוז את זה ללא תוספת סוכר כי בשבילם זה רק אם הם הוסיפו סוכר שלא מופיע באופן טבעי במאכל. אז הם יכולים להוסיף לקטוז לדוגמה הסוכר של החלב באיזה מעדן חלב והם לא חי... הם יכולים להגיד מתיקות uh, כאילו טבעית או משהו כזה או ללא תוספת סוכר ויש בזה סוכר הם הוסיפו לזה סוכר זה סוכר הגוף שלנו מעכל אותו כסוכר אם שמים בחטיף uh, תמרים סילן כן או באיזה משהו או מחית פירות או כותבים שזה ריבת פירות ללא תוספת סוכר הריבה עצמה זה סוכר אז זה המיתוס הראשון וזאת אני חושבת אחת משתי הסיבות העיקריות למה אנשים עם סוכרת ממשיכים לצרוך סוכר ובמקרה כזה הם לא יודעים מזה, הם חושבים שהם אוכלים משהו בריא. ועכשיו אני אשבור את המיתוס, אני אמשיך את הנושא הזה ואני אשבור את עוד מיתוס. קמח לבן, וזה לא משנה מה המקור שלו, אם זה קמח לבן מחיטה, קמח לבן מקוסמין, קמח לבן מאורז, טמח לבן מתפוחי האדמה, מה שנקרא קורנפלור או איך קוראים לזה של תפוחי האדמה, המילן תפוחי אדמה, אם זה טמח לבן מאורז, תירס ותפוחי אדמה וחיטה וקוסמין ולא משנה זה לא משנה מה המקור, ברגע שלקחו איזה משהו, הורידו את הקליפה, את, הסוב, את הסובין, את הסיבי ממנו, ועשו ממנו קמח לבן, גם אם הטעם שלו לא מתוק, הוא נספג בגוף מיידית כסוכר, כבר על הלשון הוא כבר מתחיל להעלות את הסוכר בדם, הוא נספג כבר בדם. ויש המון, אני רואה כל הזמן פרסומים, כן, בבתי מלון, רואים על השולחן של המנות האחרונות, עוגה ללא סוכר. העוגה הזאת מכילה סוכר אם היא מכילה קמח לבן. ומה העוגות האלה בדרך כלל? זה קמח לבן, מרגרינה וממתיק מלאכותי. זה סוכר לכל דבר עניין. אוכלים בגט, זה סוכר. אוכלים פיתה לבנה, זה מעלה את רמות הסוכר בדם, צ'יק צ'אק. ממש ממש כמו אה, שאוכלים משהו אחר עם סוכר. אז זה בדיוק הסיבה הראשונה אני חייבת להגיד ואם אתם מתחברים למה שאני אומרת בבקשה תעשו לייק like, תגידו מה דעתכם על העניין האם ידעתם את זה או לא ידעתם את זה? האם ידעתם שכל דבר מקמח לבן בעצם אתם צריכים להסתכל עליו כמוצר שיש בו סוכר? אז אמרתי שיש שתי סיבות עיקריות מדוע אנשים עם סכרת ממשיכים לצרוך סוכר למרות שהם יודעים שזה לא בריא בשבילם ובעצם אסור להם. הסיפה השנייה היא שהסוכר ממכר. הוא ממכר כמו סיגריות, כמו סמים, כמו אלכוהול, וכמו שלא כל מי ששותה כוסית אה, נהיה אלכוהוליסט, לא כל מי שאוכל פרסת עוגה נהיה מכור לסוכר, אבל כל הג'אנק פוד שלנו היום, כולל אלה שהם כמו שדיברנו, עלק בלי סוכר, הם מהונדסים באופן הכי הכי מגו, מכוון שיש, שנאכל יותר ממה שהתכוונו, שנקנה יותר ממה שהתכוונו. הם שמים את זה במבצע שנקנה כמויות גדולות, ואם יש כמות גדולה נאכל יותר. הם אורזים את זה בצורה מאוד מאוד מושכת, הם עושים את זה מאוד קל להכין אותו, אם בכלל, אפילו עושים את זה קל ללעוס אותו, שימו לב שכל האוכל המעובד לעוס מראש, נכון? אפילו לא צריך לעבוד, תחשבו לא, איך לועסים לא גזר ואיך לא עושים דוריטוס, זה ממש לא אותה לייסע. ודבר השלישי הוא, אבל כשיש את ה... והמזון המעובד הזה, פועל על המוח שלנו באותם מקומות איפה שפועל חומרים ממכרים אחרים. כמו ניקוטין בסיגריות, וכמו האלכוהול, וכמו החומרים שיש בסמים. ויש אנשים שבשבילם הם מנסים, וכל הזמן מוסרים לנו מסר, שכל מה שצריך זה כאילו לשלוט בעצמנו. זה כך כעניין של משמעת עצמי. אבל האמת היא שהמקומות האלה במוח, איפה שהעונג הזה, הוואו הזה מהאוכל, איפה שהחומרים שה, הממכרים האלה עוברים עיבוד, זה לא במקומות האלה של מודע, זה לא במקומות של משמעת עצמית, זה במקומות האוטומטיים של המוח. זאת אומרת, זה המקומות שבאופן אוטומטי, בלי לחשוב על זה, אנחנו נרצה לאכול אותו. וכדי להתנגד לגירוי הזה, זה דורש הרבה הרבה מודעות ומחשבה ו... ותשומת לב, ולא תמיד יש לנו את זה. לפעמים המגנונות יורדות. לפעמים יש אנשים שהמשיכה למאכלים האלה, המשיכה למתוק היא כל כך חזקה שהם לא יכולים להתנגד לו. והבעיה היא שהמאכלים האלה עובדים כך שככל שאוכלים אותו הם יותר, רק רוצים יותר. זה לא סוגר את התיאבון, זה פותח אותו. זה פותח אותו ויש אנשים שזה פותח את התיאבון הזה עד כדי כך שהם פשוט מאבדים שליטה לחלוטין. ואז הם, אני, אני, אני טיפלתי באישה כזאת, שהיא באה אליי עם סכרת, הרמות סוכר שלה היו בשמיים. ואל תגידו לי, היא לא הייתה אישה טיפשה, היא הייתה אישה מאוד מאוד אינטליגנטית, מנהלת חברה, למדה נטורופתיה, גם לא, אל תגידו שהיא לא ידעה שום, שום דבר בתזונה, והיא אכלה סוכר כאילו אין מחר, והערכים וה, שלה היו בשמיים. תודה לאל, היום היא חיה בשלום עם האוכל שלה ועם הסכרת שלה והיא מטופלת היטב והיא למדה לאכול בצורה כזאת שלא מכניס אותה למעגל הקסמים הזה של אני אוכלת ואז אני רוצה עוד ואז אני אוכלת עוד ואז אני רוצה עוד ואז אין שום שליטה. צריך להתייחס למאכלים האלה כמו שמתייחסים לבקבוק יין או בקבוק וויסקי, שזה משהו שהוא מזיק זה נכון שיש אנשים שיכולים לצרוך אותו בצורה בטוחה בכמויות קטנות, אבל יש אנשים שזה מביא אותם לאיבוד שליטה וזה הורס להם את החיים. ואל תגידו לי שסוכרת הוא לא מסוכן או לא הורס את החיים. הוא כן. אז לכן אני אומרת לאנשים האלה, זאת ההתמחות שלי להוציא אותם מהמעגל הקסמים הזה. כי המאכלים האלה, אתם צריכים להבין, שהם באמת צריך לי, אני תמיד אומרת, כשיש בקבוק של קוקה קולה על השולחן, אפשר לדמיין קופסה של מרברו, סיגריות מרברו. זה ממש אותו דבר. זה אותו דבר מבחינת הנזקים שזה עושה, וזה אותו דבר מבחינת איך, כמה הוא ממכר את האנשים. ולא בגלל הקפאין בקוקה קולה, זה בעיקר בגלל הסוכר, וזה בעיקר בגלל איך שהם אורזים את הסוכר, ומה הם עושים לאוכל שלנו. ולכן, אני רוצה להגיד לאנשים שכמו שאוכל, מזונות מסוימים יכולים להרוס לנו את הבריאות, ככה גם המזון יכול להיות תרופה. תרופה שבאמת מטפלת במקור. התרופות שמטפלות היום בסכרת הן מטפלות בסימפטום של הסכרת. הן מורידות את רמת הסוכר בדם. חשוב, זה טוב. אבל זה לא מטפל במה שגרם לסכרת, סוג שתיים אני מתכוונת, סוכרת של המבוגרים, זה הוא לא מטפל במה שגרם לסכרת מלכתחילה. ומה שגרם לסכרת מלכתחילה זה הרגלי אכילה שמזיקים לבריאות. ולכן, אני אומרת לכם שצריך, ויש עוד דבר נורא נורא חשוב, כן? תמיד אומרים שזה עניין של בחירות נכונות ואחריות אישית זה שטויות. זה לא כי... אם אומרים שכל העניין הוא פשוט לאכול פחות ולזוז יותר, אז בעצם מה אומרים עלינו במילים אחרות? שכל מי שיש לה סוכרת וממשיך לאכול סוכר זה אשמתך. זאת אשמתך, את מטומטמת וגרגרנית ועצלנית. כאילו זה מה שאומרים לאנשים הסוכרתיים, או אתם, וזה כל כך לא נכון. כי באותה נשימה מפרסמים לנו 24/7, תאכלו אותי, תשתו אותי, תאכלו אותי, תשתו אותי. שמחת חיים אין, אם אין עוגה אין חגיגה, אי אפשר לשמוח בלי לאכול את הגלידה, אי אפשר כאילו, כאילו שאם אנחנו לא אוכלים מתוק, אז כאילו נמנע מאיתנו שמחת חיים. ואחרי 25 שנה, ומאות אנשים שלי בתהליכים של גמילה מלאה מסוכר, אני רוצה להגיד לכם באופן חד משמעי, שאותם אנשים שכל הזמן מדמיינים שהם יכולים לאכול קצת, יום יגיע והם יכולים לאכול קצת, ולשלוט בזה, ובינתיים עוד שנה עוברת, ועוד שנה עוברת, ועוד שנה עוברת, ולא מצליחים לשלוט בכמה סוכר הם אוכלים, הם הופכים להיות אנשים מאושרים ושלווים, בלי הקרי והחשק הזה לסוכר, כאשר הם נגמלים לחלוטין. וזה בדרך הרבה פעמים האנשים עם סכרת מסוג 2, שהסכרת שלהם בלתי נשלטת, הרבה פעמים זה האנשים האלה. האנשים האלה שאם הם יעזו, יעיזו לעשות גמילה מלאה בצורה נכונה, בצורה מקצועית, בצורה שהופכת את זה לדרך חיים, הם יגלו לא רק שזה לא קשה, לא רק שכאילו זה גורם, כאילו זה הורס את החיים, או לא רק שזה אומר שאי אפשר לשמוח יותר, אי אפשר לחגוג יותר, שכאילו זה, זה חוסך משהו ממני, להפך, זה פשוט מוסיף לחיים בצורה מדהימה, זה חיי חופש, זה להיות חופשי, מהצורך הזה במאכלים ומהמעגל הזה של אני לא מטיפקת, אני אוכלת משהו שמזיק לי ואז אני מתבאסת על עצמי שאכלתי משהו שמזיק לי ומזה שהתבאסתי אז אני כבר במצב רוח רע וחוץ מזה שהמאכלים האלה גורמים למצב רוח רע ולעצבנות ולרעב עוד פעם ואז אוכלים עוד פעם ואז מתבאסים עוד פעם ובינתיים רק מייחלים ליום הזה שיגיע שאפשר אולי רק אחת לכמה זמן לטעום משהו קטן. ותזכרו, עכשיו איך כל שתי הסיבות האלה מתחברות אחת לשנייה? כי בעצם אנשים אוכלים מאכלים שהם חושבים שהם לא סוכר, והם כן, כי זה עם סילן או קמח לבן או מייפל או דבש, ואומרים לי זה לא, זה בלי סוכר זה רק קצת דבש, דבש זה סוכר. אז הם אוכלים דברים עם סוכר, שגורם לכמיהות, וגורם לרעה, וגורם לעצמנות, וגורם לזה שאי אפשר להפסיק לאכול את זה, וממשיכים לאכול. אז ככה הם כולם, כאילו הכל מתערבב בתוך השני, וככה הגוף הולך ונהרס. וזה לא רק הגוף, זה גם הנפש. כי כשאנחנו אוכלים בצורה, זה לא נכונה לנו. זה גם פוגע בנפשי שלנו. וזה ברור. ושימו לב, אני, זה לא קשור לעניין שיש בעיה של אכילה רגשית, אכילה רגשית זה משהו אחר לגמרי, זה באמת אנשים עם טראומה או עם קושי להתמודד עם החיים, אבל יש המון המון אנשים שאומרים על עצמם שהם אוכלים רגשית, כאשר בעצם מה שקרה זה שהם פשוט מתבאסים על עצמם והם אוכלים מאכלים שגורמים להם לעצבנות ולרעה, ואז הם אוכלים, ואז הם מתבאסים על עצמם עוד יותר, והם חושבים שהם אוכלים רגשית. כאשר כל זה, זה בעצם מה שקורה להם, זה ברמה פיזיולוגית. זה פשוט ברמה של איך המאכלים האלה מגיבים במוח ובגוף שלהם. וכשהם יוצאים מהמעגל הזה, זאת אומרת, נגמלים לחלוטין מהמאכלים שמכניסים אותנו למעגל הזה, פתאום כל הבאסה וכל הבעיות הרגשיות האלה נעלמות. זאת אומרת מה שגורם לחלק, לרגשית, זה לא המזון, ולא הרגשי שגורם למזון. יש הרבה אנשים שזה הכיוון. ולכן, אם אתם התחברתם למה שאני אומרת, ואתם אומרים, וואי, אולי זה אני, אני מזמינה אתכם ליצור קשר איתי. אני אשאיר את פרטי הקשר שאיפה שאפשר ליצור קשר, בקישור בהודעה הראשונה, ואפשר ללחוץ שם. גם לקבל מידע על התוכנית שלי, שיטת היעד, הסדנאות שמתקיימות בקרוב, אבל אני גם עובדת עם אנשים בליווי אישי, ואפשר להשאיר פרטים, או אפילו תגיבו אני, ואני אחזור אליכם באופן אישי, ואנחנו יכולים לקבוע שיחת ייעוץ, ולראות אם אני יכולה לעזור לכם, גם לכם, לצאת ממעגל הקסמים הזה. שיהיה לכם המשך שבוע טוב, הרשמו בבקשה לעמוד כאן איפה שאתם רואים או בערוץ היוטיוב אם אתם רואים את זה כאן ואז תוכלו כל פעם לדעת שאני כל שבוע בשעה אחת מעלה את הלייב הזה וגם תוכלו לקבל הודעה אם תלחצו על הפעמון כל פעם שיש אה, פוסט חדש. שלכם המשך שבוע טוב, יום מקסים, כאן ציפי לבנה ואנחנו נתראה שבוע הבא בציפי לייב בשעה אחת. להתראות.